אני עוד פעם חוזר ואומר לכם, יש לכל אחד מהיושבים פה ואלה שאינם יושבים פה, אלה שרואים אותי עכשיו גם דרך האינטרנט, יש לך זכות, יש לך זכות, זכות, אמרתי, אני לא רוצה לא נדבה ולא צדקה, זכות להיות שותף בבניין של ישיבה, בית חרושת לתורה ויראת שמיים, בתפילה וחסד ומה לא, לנצח, בהשקעה חד פעמית, אני קורא לזה חד פעמית, כן, רק אם חולקת לתשלומים, אתה פשוט שותף אח שלי. גם החיים חיותך וגם אחרי 120, כל הזמן שזה עובד ועובד וזה יעבוד בעזרת השם נצח, כל הזמן יש לך מניות בעולם הבא שעולות ועולות והכל שלך. בסכום בדיחה. לקחת, רבותיי, את הכפפה הזאת ולהרים אותה. אל תחכה שיום אחד חלילה אחרי שאתה תיפטר, שהבנים שלך יעשו לך את זה, אני מודיע לכם, לא יעשו לך את זה. יש כאלה שהבן שלו עשה לו אנדרטה בכיכר. אבא שלו שמה הולך, חבל על הזמן. אל תחכה, כל המצפה על שולחן אחרים בעולם חושך בעדו. כל אחד ידע, תעשה לעצמך. כל השם הוכחה לעשות, עשה. אז אני אומר, רבותיי, לא רק אתם. אתם יודעים שמאנשים שיושבים פה, הרבה יותר מה שיושבים פה, שבאים לשיעורים, אי אפשר לגמור את הסיפור הזה. כל אחד ירגיש אחריות, גם אם אני כביכול חושב שאני לא מסוגל לעשות את זה, אני יכול לפחות לדאוג להיות אחראי. אני דואג להביא אחד שיקח מטר, עוד דוד ייקח חצי, אמה, הוא ייקח שתי מטר. ככה אנחנו יכולים להגיע עם זרועות יותר ארוכות לאנשים שאנחנו לא מכירים אותם, אנחנו לא מגיעים אליהם, אתם קרובים שלהם, אז כל אחד, אתה חברה, חברה איתלה, וככה בעזרת השם יתברך רבותיי, אנחנו הולכים ומתקרבים אל היעד. מי לא ירצה לבוא ליהנות מהדבר הזה שיהיה פה? בניין, חמש קומות, קרבנו למעלה בגדול, יאיר את כל האזור פה, כל הבניין נמואר, מי יעבור מהכביש יראה אותו. אם זה ימי סליחות, אם זה ימי שיעורים ושיעורים ורבנים ושבתות, ומה לא? זה חלום של האזור פה. אין פה דברים כאלה. אין פה משהו כמו ישיבת אור החיים, או כמו ישיבת אור דוד פרדס קאט, שבאמת מאירה את כל האזור. זה צריך להיות פה המגדלו. וזה החלום שלנו, וזה החזון שלנו במשך שנים, וזאת שהוא יתקיים. איתך או בלעדיך. שלא תגיע לעולם הבא ותגיד, וואי, יכולתי להיות שותף, חבל שלא מניתי את הכרטיס. הלו, הלוטו היה מוכן רק לשלוח אותו. כמה מילים בתוך הוראת קבע ואתה בפנים אח שלי. קמצנות ופחד. קמצנות, מה, ניתן את הכסף שלי, אני עבדתי עליו. בפחד, מה יהיה, מה, נשאר בלי כסף? יש פה חוסר אמונה וחוסר ביטחון בבורא יתברך. אם אתה עוזר לבנות את בית השם, נראה לך שהשם ישאיר אותך מאחורה? בחיים לא. ותדע לך יותר מזה. תדע לך יותר מזה. שגם אם כביכול אתה רואה שהנה נתתי ולכאורה. הלו, תחתידה במקום מה זה. אולי פדו אותך מצרה, מתאונה, ממחלה, לא יודע מה. אתם יודעים, בר מינה אחרי שבן אדם חוטף משהו, אז הוא מוכן לשלם את כל הכסף. אח שלי, אז זה כבר מאוחר. מי ששילם לפני כן, הוא בחוץ. מי שאחרי שקורא לו משהו רוצה לשלם, אומר את הגמרא, זה כבר מאוחר מאוד. לכן, אחים יקרים, כל אחד מאיתנו, יגבין שזה בהשקעה, השקעה של נצח. השקעת משהו, נצח רק שלך, אף אחד לא יכול לקחת לך את זה.